ענתי, איך עושים את הקולולו הזה? כאילו, קולולולו, איך הם עושות את זה מהר? ג'ל לבן, והכנסתי למכונה, ואני מורחת שכבה שנייה של לק ג'ל לבן ומכניסה למכונה. האבקה הזאת שאתן רואות כאן היא בעצם אבקת קלות, כמו שאתן רואות, זה סוג של גליטרים, ואבקה מאוד תחוסה, אבל נעימה, היא נעימה מאוד לעבודה. אפשר לראות כאן את השאריות היותר קטנות, וכאן למעלה זה יותר אבקתי. האבקה הזאת ניתן להשתמש בה גם בלק ג'ל למעלה וגם באקריל, וזה כל היופי בה. אפשר להרבב אותה עם אבקה שקופה, אפשר לשים אותה בבייבי בומר, אפשר לשים אותה בפרנץ' לבן, אפשר לשים אותה על כל הציפורן עם אקריל. אני מראה לכם, אני משתמשת בה בעצם על הלק ג'ל ומעל אני שמה טופ, וזה יוצא פשוט מדהים, בדיוק כמו שזה יפה באקווריום. בואו נראה אם זה יתייבש לנו. כן, אני לוקחת ממנה על השכבה השנייה ושמה. אני שמה בנדיבות והמראה שלה פשוט מדהים, כי יש בה גם לבן וגם אולטרה, והיא פשוט מדהימה, ותראו את הגריסה שלה, פשוט מדהימה. את זה אני מכניסה שוב למכונה, לא מאבקת הרבה, כדי שזה יהיה שוב דביק, כי אני שמתי את זה פחות מהזמן שצריך לשים. אני מאבקת את השאריות ומעל טופקוט. תראו את האולטרה, תסתכלו. פשוט מהמם. אבל מה שאהבתי בה באמת, שניתן להשתמש בה גם באקריל וגם בג'לים. אפשר להסתפק בזה, ואפשר גם לעשות קישוטים מעל עם הטופקוט. וזה הולך למכונה. וככה זה יצא מהמכונה. ורק בשביל שתבינו, אני מקווה שבמצלמה באמת רואים את ההבדלים של הצבע, שזה יותר לבן וזה פחות לבן, כי זה עשיתי עם לק ג'ל שהוא יותר חלבי, וזה עשיתי עם לק ג'ל שהוא ממש לבן. אז יש את שתי האפשרויות האלו, וכמובן אפשר לשים את זה על כל צבע שתרצו. פשוט אבקה מדהימה. אני מורחת שכבה אחת של לק ג'ל לבן ושכבה שנייה של לק ג'ל לבן ולמכונה. כמו בכל פיגמנט או אבקה, המשטח צריך להיות דביק. ברגע שהוא דביק והוא דביק טוב, אז לא רק שהפיגמנט יישב מעולה על הלק, זה גם לא יתקלף ללקוחה. וזה הולך למכונה לשתי דקות. עכשיו אני רוצה קצת לדבר איתכם. מקודם ראינו את האבקה הזאתי שראיתי לכם, שהיא בעצם מתאימה גם לאקריל, אפשר להרבב אותה בבייבי בומר, והיא מתאימה גם לג'לים. פעם היינו עובדים עם האבקות האלו לקלות. האבקות האלו שאתם בטח מכירות את זה, שקונים בחנויות של קוסמטיקה, הן גסות יותר, אתן רואות, הן טיפה אפילו עם חול כזה לא נעימות, ויש בה את כל הפיגמנטים הנצנצים. היום לא צריך אותם, הן גסות, הן מתקלפות, הן לא תמיד מחזיקות מעמד, ואני הרבה פעמים השתמשתי בהן רק בתוך הבנייה ולא למעלה. אני יודעת מלקוחות שהגיעו אליי שהיו אומרים להם שהבונה שלהם הייתה עושה להם ככה וטובלת, או הייתה שופכת. אז היום אנחנו כבר לא צריכים את זה, ואנחנו משתמשים בפיגמנטים שהם מאוד דקים, כמו שימרים. האבקות של הקלות זה מתחלק לכמה. אז יש לנו את הבודדת שהיא בזהב, ויש את כל הפיגמנטים האלו שהם כמו שימרים,
אפשר לראות, אני לא יודעת אם אפשר לראות במצלמה ממש, אבל הצבע הזה הוא לא כמו הצבע הזה, לכן המבחר הוא די גדול בשביל לעשות לקלות. זו הפקה וזה פיגמנט, היא יותר הפקתית, וזה מדהים, פשוט מדהים, תסתכלו. זה הפיגמנט, תראו איזה פיגמנט, וזה לבן גם, אבל רואים את ההבדל ביניהם, הוא קצת שונה, אני אפילו אעשה עוד טיפה, שזה יהיה הכי ברור במצלמה, וזה פה. בוא נגיד שזה קצת יותר אולטרה, וזה יותר לבן בועה כזה. פשוט מהממות. יש פה עוד מבחר של כל מיני לבנים, יש גם לבן שהוא טיפה ורדרד, אבל הלבן הוא פשוט מדהים לקלות. אז אחרי שזה התייבש במכונה, מה שנשאר לי זה רק לקחת את המכחול טיפוף, למלא אותו באפקה, וחזק חזק לתפוח. אני רואה הרבה בנות שמגיעות אליי לסדנאות ולא תופחות חזק. אתן צריכות להחדיר את הפיגמנט טוב טוב ללק ג'ל. רק ככה זה לא יזוז ללקוחה. אין לי כמעט מה להבק. וככה זה נראה. זה שונה מזה. כל אחד שונה מהשני. אחרי שהבקתי והוצאתי את כל השאריות, על מנת שזה לא ידבק לטופקוט שאני שמה מעל, אז אני לא צריכה להכניס את זה שוב למכונה. אני מורחת שוב טופקוט, ואז היד הולכת למכונה. ובצורה הזאת אנחנו מקבלות היום את הנצנצים בפרנש או על כל הציפורן בצורה מאוד גרוסה, מאוד דקה, בצורה של הפיגמנטים או בצורה של ההפקות, ולא כמו פעם שהיינו משתמשות בקופסאות האלו, בנצנצים האלו. זה הולך למכונה לשתי דקות. אז ככה זה יצא מהמכונה, ואפשר לראות, למי שיש עין חדה, שלא כל הטיפסים כאן זה אותו לבן, הם שונים מעט באפקט שלהם, של הזוהר ושל הניצנוץ. זה טיפה יותר שמנת, זה לבן יותר חזק, זה טיפה יותר עדין, הזהב מיוחד, פצצה, פשוט פצצה. פיגמנט מדהים, הם כמו שימרים, פשוט כמו שימרים, רק מלאים בגליטרים שהם גרוסים מאוד מאוד דק. אז זהו, אני מאוד מקווה שנהנתם. אני יודעת שהלקוחות ייהנו מפיגמנטים כאלו, כל הלקוחות שמתחתנות ורוצות את הפרנצ'ים או את הלק הלבן על הכל. ואני מקווה שנהנתם גם מהסרטון, ונתראה בסרטונים הבאים.